שתיים, שלוש. שלום, שמי גד גרשון, אני מתעסק בנדל"ן מזה מעל 40 שנה, ניסיון בחברות הגדולות שישנם בתחום. יצא לי לעבוד ולהעסיק את ארנון היקר, שמאי מקצוען, גם לעבוד איתו וגם להעסיק אותו בחברות שעבדתי בהן כשמאי מקרקעין. לארנון יש יתרונות גדולים בתחום, הן בצד המקצועי, הן בצד האנושי, והן בשירות מעולה שהוא יודע לתת. הכוונה היא לשמוע את הצד השני, את הלקוח, ולהכין שומה שתהיה מותאמת לצרכי הלקוח, לעשות אותה במהירות. אני יכול להמליץ על ארנון בשתי ידיים, כאיש מקצוע, כשמאי מעולה, ותיק ומנוסה, ובהחלט נותן את המלצתי החמה לכל מי שיקח את ארנון לעבודה שמאית.